ונעבור עכשיו לדמות אחרת שכיהנה גם בתפקיד של רב ראשי, ואותה יציג חברנו פרופסור צבי זוהר, שהוא פרופסור אמריטוס נאמן הקתדרה על שם סטילמן ליצירה הלכתית והערכית של חכמי ישראל בארצות האסלאם באוניברסיטת בר אילן. הוא עוסק בחקר תולדותיה והתפתחותה של ההלכה מראשיתה ועד להווה, כשהוא מתעניין בצורה מיוחדת בחכמי ישראל שחיו ופעלו במזרח התיכון ובצפון אפריקה ב-200 השנים האחרונות. פרופסור זוהר ידבר על הרב יעקב מאיר, נקודותיים, אחדות היא חיים, פירוד הוא מוות. אוקיי. הרב יעקב מאיר נולד בירושלים ב-1856, ולימים היה פעמיים ראשון לציון, פעם ב-1906, הוא הודח אז על רקע מחלוקות פנימיות בעידה הספרדית, ושב לתפקיד של ראשון לציון בראשית שנות המנדט, כאשר הוא היה הרב הראשי הספרדי הראשון של המנדט הבריטי, ובמקביל לרב קוק. בשנת 1894 התקיימה אסיפה כללית של בית החולים משגב לדח, בית החולים שעמד תחת האחריות של העדה הספרדית בירושלים העתיקה, והרב יעקב מאיר נשא דרשה על רקע המציאות של אותם זמנים, והנושא המרכזי בדרשה הזאת היה האחדות. אז אני מתוך הדברים האלה אביא דברים מרכזיים ושל דבריו. באחד הנושאים שהוא מציג בהתחלת הדברים שלו, זה מתוך מסכת יומא דף נ"ד, אמר רב קטינה בשעה שהיו ישראל עולים לרגל, היו מגלים להם את הפרוכת, כאילו הם היו מסתכלים בזום לתוך בית קודשי החודשים, ומראים להם הקירובים המעורים זה בזה, ואומרים להם ראו חיבתכם לפני המקום כחיבת זכר ונקבה. כולנו מכירים את ה... דברים של רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך, רבי עקיבא אומר, זהו כלל גדול בתורה, ובמקומות שונים בדברי חז"ל, בן עזאי אומר, זה ספר תודות האדם, זה כלל גדול ממנו, היות שרבי עקיבא מדבר על רעך, ותולדות האדם זה האנושות בכלל. אך במקורות אחרים, לא ב... מקורות חז"ל המוכרים לנו, מופיע מדרש אחר שמקורו האורגינלי עמום. בן זומא אומר, מצינו פסוק כולל יותר, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. בן ננס אומר, מצינו פסוק כולל יותר, ואהבת לרעך כמוך. בן פזי אומר, מצינו פסוק כולל יותר, את הכבש האחד תעשה בבוקר. על בסיס המדרש הזה מסביר הרב יעקב מאיר שבן זומא מתריע מפני פירוד באיסורים בתחום ההלכות שבין אדם למקום, פירוד המתקיים כאשר הציבור היהודי עובר על עיקרון לא תתגודדו, ומתקיימים שני בתי דינים בעיר אחד, מה שזה מתיר זה אוסר, ובמצב מעין זה נראית התורה כשתי תורות חלילה. זאת בניגוד למציאות הראויה שבה אחדות התורה תואמת לאחדות השם, השם אחד. בן ננס לפי רבי יעקב מאיר מזהיר מפני פירוד בין אישי, ניכור ועוינות בין אחים, ועל כן מדגיש את הפסוק ואהבת לרעך כמוך. בן פזים מתרעם על פירוד במצוות עשה, האמורות להתבצע באופן מרוכז על ידי הנהגת הציבור, הקרבת קורבנות, מתן צדקה, דאגה
לחלשים שבחברה, ולכן הוא מצטט פסוק המתייחס לקורבן התמיד, שהוא קורבן משותף שנעשה מקובת הציבור. אך, אומר הרב יעקב מאיר, לדאבון לבבנו פה עיר קודשנו, ירושלים, שכל אחינו בני ישראל עיניהם תלויות לראות התנהגותנו בתורה ובמצוות, כי מציון תצא תורה, על ידי שעדת ישראל התחלקה לשתי מקלות, מקלות ספרדים ואשכנזים, ממרים אנו את דברי שלוש התנאים הללו. זה בא לידי ביטוי בתחום השחיטה, דבר שבין אדם למקום, פירוד בלשון שמונע את האחווה בין אדם לחברו, ופירוד בגמילות חסדים. הרב אומר שהאחדות הראויה, האחדות הראויה באה לידי ביטוי באותו מדרש שראינו לאל. בשעה שהיו ישראל עולים לרגל, היו מגללים להם את הפרוכת, ומראים להם את הקרובים שהיו מעורים זה בזה, אומרים להם, ראו חיבתכם לפני המקום, כי חיבת זכר ונקבה. לפי הדימוי הזה, שהוא דימוי נועז במדרש, הקרובים היו זכר ונקבה, ובתוך קודש הקודשים הייתה דמות שלהם בעת ההתעלסות. מסביר הרב יעקב מאיר, בעת אשר כל ישראל עלו לרגל, היו מגלים להם את הפרוכת להראות לכם, להם אם חפצים אתם לעשות רצונו של מקום, ראו מה החיבה שהקדוש ברוך הוא דורשת ומצווה אתכם, איזה חיבה, שתאהבו איש את אחיו, הנה לפניכם הקרובים, רואיכם האחוזים ומעורים זה בזה, לאמור אם תהיו, מאחזים איש באחיו ומאוחזים אז הקרובים, איש פני אחיו, ואם לא, אז לא. והוא אומר, וירושלים הקטנה במאה ה-19, היו בה עדות שונות, לא רק אשכנזים וספרדים, בוכרים, תימנים, עיראקים וכולי, והם ממש היו להם בעיות קשות להשתדר, כאילו הכל בזעיר אנפין יחסית, למה שהיה כאן בשנה שעברה, אומר הרב יעקב מאיר, אם יחס וחליל הפירוד בין ישראל, בתוך עם ישראל, איך יצואר שתהיה תשובה? כיוון דביות הפירוד חס וחלילה, עוברים על כמה לאווים, לא תשנא את אחיך בלבביך, לא תלך רחיל בעמך, לא תיקום ולא תיטור, לא תעמוד על דם רעיך, לא תחרוש על רעך רעה, ואגב הפירוד הוא עובר על לא תעשוק ולא תגזול ולשון הרע וחנופה ושקר, אם כן, איך נוכל לחזור בתשובה אם לא על ידי השלום דווקא? על מנת שיבנה בית קודשנו צריך תנאי אחד והוא העיקר, שיהיו כולם יחד באחווה, ספרדים, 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 אשכנזי, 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 עם הערבי, כולם כאחד, צריך תנאי אחד, דהיינו בשלום, ואז נזכה לביאת גואלנו במהרה בימינו, כי המאמר התנא לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי המחזיק ברכה לישראל, אלא השלום, שנאמר השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. באשר לפירודים שהוא הזכיר, הרב מאיר גם הציע פתרונות, חלקם שנחשבים נועזים למדי, למשל, יש שחיטה אשכנזית ושחיטה תימנית ושחיטה ספרדית, צריך להגיע לשחיטה ולדיני כשרות המשותפים לכולם. הכי טוב, אומר הרב יעקב מאיר, שהכל ישבו יחדיו וידונו בדברים באופן מלומד עד שיגיעו לעמדה מוסכמת על כולם, דבר שכמובן יחייב ויתורים של כל עדה על חלק מהמנהגים שלה. אם נכשלו הדיונים, אז יש להיחלץ מהדילמה, הוא אומר, על ידי אימוץ הדדי של העמדות המחמירות, אבל השאיפה העיקרית
זה שתהיה הלכה אחת לכולם. בחינוך הילדים צריך לשאוף לשפה משותפת העברית. עלינו להפיץ בין ילדי עמנו את שפתנו הקדושה והברורה אשר בה התפאר ישראל, והיא תקרב את הלבבות ותאחד את הנפשות. ואכן הרב יעקב מאיר היה ממקימי החברה שפה ברורה, יחד עם דמויות דגולות אחרות, כאליעזר בן יהודה והרב חיים הירשנזון, והמטרה שלהם הייתה להתגבר על הפירוד בלשונות יידיש, לדינו וערבית יהודית, ולהגיע לשפה משותפת על בסיסה יוכלו להתאחד כל היהודים. וכן חשוב שגם בגמילות חסדים, כאשר יש מפעלי צדקה וחסד של העדות השונות, כל העדה תעניק בשווה לבני כל העדות, הגם שהיא הקימה את המפעל המסוים הזה, והדוגמה שהוא מביא זה הבית חולים שמסגב לדח. צריך להיות אחדות כל העדות כאיש אחד, חברים בכל דבר קטון וגדול, ואז יראו אחינו שבחול את טהרת מעשינו וישפט לבבנו. וכי חובבי ציון אנו באמת ובאמונה, ועל ידי זה יישוב ארץ ישראל תפרח כשושנה וקרן ישראל תרום בכבוד. והוא מסיים בהתייחסות למציאות העומדת בפני כל מי שמבקר בבית חולים משגב לדח, ובעצם כל בית חולים בימינו, כאשר המצב של האדם, המצב הפיזי של האדם, מסמל ומבטא אלמנטים רוחניים עמוקים. הוא אומר, הבית הזה, כלומר בית החולים, הוא בית מוסרי, במובן שאפשר וצריך לקחת מוסר מתוך מה שמתרחש בין הקטלים של בית החולים. פה יבין המבקר המתבונן כמה גדול כוח הפירוד, שאין אדם מת אלא מתוך פירוד בין אדם בעל ידי העולם, אלא על ידי אחדות. אני אציין שאני למרבית הצער ראיתי את הדברים האלה לנגד עיני היום, זה היום העשירי לפטירת אמי, זכרה לברכה, ואני אומר... אנחנו חשבנו, כן, בסוף ההרצאה כמובן, לשלוח לך ברכות, להעביר לך ברכות תנחומים מעבר למכתב שכתבנו לך. כאשר מישהו מתבונן, הוא רואה שהמיטה באה על ידי שהקדוש ברוך הוא שולח בגוף האדם את המחלה ללחום ולריב את הטבע, וכל ימי החול היא לוחמים ומתקוטטים הכוחות השונים שבגוף זה את זה, על ידי המחלוקת נחלש כוח הטבע וגורמת פירוד ביסודות האדם, ומתוך זה הוא מת. ולהפך, מה שרואים גם בקרובים, הנה האדם נוצר על ידי הזכר ונקבה שמזדווגים יחד באהבה וחיבה בגוף אחד, וזה אחד מפלאי השם, שהיה יכול לברוא את כל בני האדם יחד מן האדמה, ולא עשה כן, להראות כי קיום החיים הוא דווקא על ידי התדבקות ואחיזה איש ברעהו. וכך אנחנו מגיעים למסקנה הכללית של דברי הרב יעקב מאיר, לא רק ברובד הרעיוני, האידיאלי, ההשקפתי, אנחנו יכולים להבין את חשיבות האחדות, אלא גם על ידי ההסתכלות במציאות הטבעית שבתוכה אנו חיים. אנחנו חווינו את המצב המשברי בשנה האחרונה, סוג של מחלוקת שהביאה להתפוררות והתערערות של הקיום המשותף שלנו כאן. עכשיו אנחנו
נבר במצב של מלחמה, אבל חווים את הכוח של האחדות והשותפות, המצב הזה הוא גם נכון, או התובנות האלה הן גם מבחינה השקפתית, אבל גם מבחינת המציאות הטבעית, האנושית, החברתית, הפשוטה. יהי רצון שנזכה להמשיך את הלקח הזה גם שהמלחמה בעזרת השם תסתיים בהצלחה. תודה רבה לך.